אנחנו היום נראה את סימן עין ב', כבר דיברנו על נושא של אדם שהוא עונן, מה זה נקרא עונן ומה דינו של עונן לגבי פטור המצוות. הסימן שלנו עוסק כמעט כמו שדיברנו על עלינות, שזה כמעט נושא שלא רלוונטי היום מבחינת הצורך של העונן להתעסק בקבורה. אמרנו שיש שני דינים של עולנות, יש את הצורך של האבל להתעסק בקבורה, מדין עוסק במצווה, פטור במצווה, ויש את הנושא של האבלות, שהיא בפני עצמה, שהיא כמובן מכריע שגם עונן שאין לו מה לעשות, אחרי שהוא מוסר את הטיפול במת, בחברה קדישה, בכל אופן הוא פטור במצוות, בגלל שאנחנו רוצים שהאדם יתעסק באבלות, ולא יתעסק בקיום מצוות, ובכך ישכח את המת. אבל הסימן הזה עוסק בנושא של הלוויה. יש כמעט פרק שלם במסכת ברכות שעוסק בנושא הזה שאנשים נושאים את המת, מי פטור, מי חייב, בקריאת שמע ובתפילה. נושא מיטה וחילופיהם וחילופי חילופיהם, עת שלפני המיטה ועת שאחר המיטה, עת של המיטה צורך בהם פטורים ועת של המיטה צורך בהם חייבים. גם נושא של הניחום אבלים, קברו את המת וחזרו, אם יכולים לחזור ולקרות, לטרם שהגיעו לשורה, כל המציאות האלו בימינו הן כמעט לא שכיחות. לא שחלילה אין לנו היום מתים ואין לנו ניחום אבלים, אלא שהמציאות הזאת שאדם נושא את המיטה במצב כזה שעכשיו אם הוא עוסק ממש ממש במצווה והוא לא יכול לקיים את מצוות קריאת שמע, נושא שלא שייך, כיוון שקודם כל גם הלוויה היום היא הרבה יותר קצרה, נסיעת המיטה היא משהו של כמה דקות מבית הלוויות עד הקבורה, זה משהו קצר מאוד, זה לא משהו ארוך שמחייב את הזמן ארוך וגם נושאי מיטה וחילופיהם. אתם בדרך כלל עושים את הלוויות, עושים את הלוויה בזמן שאחרי קריאת שמע, עושים אותה בצהריים, גם עושים אותה לפני הצהריים, זה לא זמן קריאת שמע, וגם אם זמן קריאת שמע אז זה בסוף זמן קריאת שמע, זה לא בתחילת זמן, כי אין מצב שאתה קובר את המת מתחילת זמן קריאת שמע, צוס קריאת שמע. לכן המציאות הזאת גם, אני מניח שגם פעם זה לא היה כל כך שכיח, אבל בטח היום זה לא שכיח. בכל מקרה, השכן הוא אומר, נושא המיטה וחילופיהם, וחילופי חילופיהם, עת שאותה לפני המיטה, עת שאחרי המיטה, עת שלמיטה צורך בפטורים. מה כן יכול להיות, איפה יכול להיות רלוונטי הסימן הזה? יכול להיות מצב שאדם לא יתפלל מנחה, ועכשיו יש לוויה, והוא עכשיו נושא את המיטה, והוא יכול לעזוב את המיטה, לכן תתפלל. או שהוא בעצמו נמצא, משתתף בלוויה. עכשיו, נכון שאדם שמשתתף בלוויה בצהריים, או אחרי הצהריים, צריך לדעת שתפלל מנחה לפניכם. אבל יכול להיות מצב ש... וזה יכול לקרות, שאדם הגיע מתוך כוונה להתפלל מנחה אחרי הלוויה, כי יש לו מספיק זמן, וקרה משהו, הלוויה התארכה, הספדים התארכו, ועכשיו אנחנו נמצאים בתוך הלוויה, וכדי להתפלל עכשיו צריך לעזוב את המיטה או להניח את הלוויה, לעצור, ללכת להתפלל מנחה ולחזור. אז זה נושא של תפילה, תפילה יותר קל מקריאת שמע. תפילה סך הכל תקנת החכמים יותר מאשר קריאת שמע, זה מצווה דאורייתא. ולכן זה יכול להיות מצב כזה, תיאורטית, שאדם יכול להגיד אני עכשיו נמצא באמצע הלוויה, אני לא יכול לעצור, ולכן אני לא מתפלל תפילת מנחה. מה נפקא מינה שלו בדבר הזה, חוץ מזה שהוא לא מתפלל? נפקא מינה אם הוא צריך גם להשלים את התפילה אחר כך. כי אם אני לא מתפלל בגלל שאני שכחתי, נאנסתי וכדומה, אבל אם הייתי פטור מתפילה, אדם שהיה פטור מתפילה, הוא לא צריך להשלים את התפילה אחר כך. זה קשור גם למה שלמדנו אתמול, אדם עונן שהיה פטור מתפילה, אז הוא לא חייב להשלים את התפילה אחר כך בתפילה הסמוכה, אם אחרי שהוא נגמר העוננות שלו. כי הוא היה פטור מתפילה. גם כאן, אם יש לי מצב שאדם באמצע לוויה לא יכול להפסיק והוא פטור ממצווה, לא צריך להשלים. אבל כמו שאמרתי, מציאות כמעט לא שכיחה. השולחן ערוך אומר, אין מוצאים את המת סמוך לקריאת שמע שאין שירות להוציאו לקוברו קודם שיגיע הזמן קריאת שמע, ואם התחילו אין מפסיקים. זה כמובן שאם אתה, יש לך זמן עכשיו זה מלא לקרוא קריאת שמע, קודם כל תקרא קריאת שמע ואחר כך תוציא את המת. קברו את המת וחזרו, גם פה הנושא של הניחום אבלים שעומדים בשורה, תנסו לחשוב סיטואציה כזאת שבעצם בגלל שאני עומד בשורה אחרי ניחום אחרי הלוויה אני יפסיד קריאת שמע, סיטואציה כמעט לא אפשרית. אולי תפילה, כן, אולי תפילה,
שהלוויה נגמרה ממש ממש סמוך לשקיעה, ולא התפללנו מנחה, אדם עומדים בשורה, ופה יש השאלה, האם אני באמת, או שאני אעמוד בשורה, או שאני אלך מהשורה. כלומר, אם אני צריך להתפלל, אז אם אני אעמוד לחכה לאבלים, אז אני לא יכול להתפלל. או שאני יכול לעמוד בצד ולהתפלל. פה יש השאלה, מה העדיפות? האם העדיפות להילחם את האבלים או להתפלל? בכל מקרה, לענייננו, שתי מצוות יש לנו פה, שכמעט פרק שלהם במסכת ברכות עוסק, מצוות הלוויה, מצוות ניחום אבלים. שתי המצוות האלו בהכרח לא צריכות לבוא לא על חשבון תפילה ולא על חשבון קריאת שמע, מציאות שהם יבואו אחד על חשבון השני, מציאות נדירה מאוד. בכל אופן, אם זה בא אחד על חשבון השני, אם יש מציאות כזאת, אז כיוון שאנשים שעוסקים, אלה שעוסקים ממש במצווה, במצוות הקבורה, כמובן פטורים, אם יש אנשים שיכולים להחליף אותם, והם יכולים ללכת בינתיים לקרוא קריאת שמע, ואנשים אחרים יעשו את המצווה, אז ככה צריך לעשות, שיתחלפו, ואנשים שיקראו, אנשים יחליפו אותם, הם יקראו קריאת שמע. אם אין אפשרות כזאת, אז כמו שאנחנו מכירים, בכל עוסק במצווה, פטור מן המצווה, גם בשתי המצוות החשובות הללו. עד כאן.